הטוויטר של הרב לייטמן. כל המדרגות, כל המצבים כבר קיימים במציאות. עלינו להשקיע מאמצים כדי להיכנס לתוכם. אני מכניס את עצמי לדרגת האמונה, לדרגת הבינה, ומי שמחוץ לי. הקבוצה והבורא. הם חשובים ממני. אני רואה, מרגיש ושומע מה מתרחש בחברים, לא בתוכי. זוהי כבר הרגשה רוחנית. למעלה מהדעת, לפעול ברצון להשפיע למען החיבור, בהתאם להגדרות רוחניות. בעולם הגשמי, כל אחד הוא בפני עצמו, אין חיבור. כיוון שכל אחד הוא פועל בעבור עצמו. לעומת זאת, דרך החיבור וההשפעה ההדדית, אני מרגיש את המציאות ומביט דרכה על העולם כולו. חייבים להכיר בסיבת וירוס הקורונה. אם נבין כיצד לשדרג את היחסים שלנו, כל הבעיות מיד ייעלמו. מטרת הטבע אינה להעביר אותנו דרך מחלה ולרפא, אלא שהיסורים מהווירוס יחייבו אותנו לגלות את היחסים הלא טובים בינינו.